זה עובד ככה, תסתכלו. בן אדם, זה עובד ככה. קודם כל, הוא מתחיל, הוא הדיפולט שלו, שהוא חושב זה טוב, זה רע. בוא נניח שזה הדיפולט שלו, הוא אומר, זה טוב, זה רע. לדוגמה, טוב לי שלא יפרצו לי לבית. עד כאן בסדר. עכשיו הוא הולך לאיזו סדנה רוחנית, אז מנדים אותו, גם אם יפרצו לך לבית, יקבל את זה לטובה, הכל טוב וכו' וכו'. עד כאן גם בסדר. זאת אומרת, הפרספקטיבה הראשונה שהוא התחיל איתה, הוא התחיל עם פרספקטיבה אומרת, זה טוב, זה רע. אם יפרצו לי, אם יש, בוא נלך נגיד על כסף, אם יש לי כסף זה טוב, אם אין לי כסף זה רע. זה הראשון, יש לי זה טוב, יש משחק של יש ואין, יש לי זה טוב, אין לי זה רע. ואז הוא הולך לזה סדנה שאומרת לו, זה לא משנה אם יש לך כסף או אין לך כסף, שניהם שווים, שניהם טובים באותו מידה, רעים באותו מידה, שווים. ואז בעצם כמה פרספקטיבות יש לו? שתיים, נכון? עכשיו, מה קורה? עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? יש פה עכשיו כמה בעיות. בעיה ראשונה, שהוא לא מצליח באמת לחוות שזה שווה. זה בעיה א', הוא אומר, תראה, אני מבין שזה שווה, אני לא מצליח כל כך לחוות שזה שווה, אוקיי? איתי? זאת אומרת, זאת אומרת, זאת אומרת, הוא מבין שזה שווה, אבל הוא לא מצליח לחוות את זה שזה שווה. ואז השאלה הראשונה היא, למה הוא לא מצליח לחוות שזה שווה? כי הוא עדיין נמצא שם. לא, חכה, אבל אמרנו, הוא אומר, תסתכלו, מה אמרנו? בן אדם אומר, אני מבין בשכל שלי, בהתחלה שיש כסף זה טוב, אין כסף זה רע. אחר כך עשיתי סדנה שהסבירו לי שיש כסף ואין כסף זה אותו דבר. אז זאת אומרת, אם אני באמת מבין שיש ואין זה אותו דבר, אז למה אני לא מרגיש את זה? נכון? זאת שאלה ראשונה. עכשיו יש פה שאלה נוספת, בעיה נוספת, תכף גם תראו את הפתחון, יש פה בעיה נוספת. בעיה נוספת אומרת ש... בוא נניח שהבנתי שיש כסף ואין כסף, זה שווה. איפה הבעיה? הבעיה היא שהוא אומר, כדי שאני אהיה ביש כסף, אין כסף, זה שווה, לשם כך אני צריך להיות במקום שהכל שווה עבורי. ואם אני במקום שהכל שווה עבורי, אז במילה אני כבר אותו לא יכול לתפקד בחיים. ואז מה הוא אומר? הוא אומר, כשאני מתפקד בחיים, אז מוכרח שאני אסבול מכך שאין לי כסף. זאת אומרת, הוא אומר, זה או שאני הולך למקום ניטרלי לגמרי, שאז לא אכפת לי מה קורה ואז גם לא אכפת לי שאין לי כסף, או שאני הולך למקום שבו אני לא ניטרלי לגמרי, אלא שיפוטי, ואז תמיד אכפת לי שאין לי כסף, אני תמיד רוצה שיהיה לי כסף. אוקיי? זאת אומרת, יש פה שתי בעיות נוצרות. אחד, שהוא אומר, אני לא מספיק חווה את המקום שהיש והאין שווים. שתיים, שהוא אומר, אם אני לא נמצא במקום של יש והאין, אז מחויב שאני אהיה במקום שאומר שיש לי זה טוב, אין לי זה רע. יפה. ויש פה שתי בעיות. עכשיו, מה עושים איתם? אז מה פספסנו בסיפור? איזה עוד נקודת מבט פספסנו בסיפור? יש פה שתי נקודות לכאורה. הנה, נקודת המבט הרגילה אומרת שיש לך כסף זה טוב, אין לך כסף זה רע. ונקודת המבט הבסיסית שאומרת שזה לא משנה, יש לך או אין לך, שניהם טובים, שניהם רעים, מה שאתה רוצה. איזה נקודה בסיסית פספסנו? שזה טוב שאין לך, זה טוב שאין לך. בדיוק, את ההיפוך שלו. יש לנו נקודת מבט אחת אומרת, יש, הכל תפצלו אותו בסוף ליש ואין. יש כסף זה טוב, אין כסף זה רע. נקודת מבט בסיסית אומרת, יש ואין זה שווה, אבל יש גם נקודת מבט נוספת שאומרת, יש כסף זה רע, אין כסף זה טוב. את זה אין לך. אם יהיה לך את ה, יש כסף זה רע, אין כסף זה טוב, ויהיה לך את זה באותו עוצמה שיש לך את ה, יש כסף זה טוב, אין כסף זה רע, אז מה הרווחנו? אז קודם כל, אתה באמת תהיה במקום שזה שווה. אם אני מבין שיש כסף זה טוב, אין כסף זה רע, ובו זמנית אני מבין שיש כסף זה רע, אין כסף זה טוב, אז ממילא מה אני בעצם מבין? שאין הבדל בין יש להם. אז באמת אין הבדל בין יש להם, אני לא מאמין שאין הבדל בין יש להם. באמת אין הבדל, כי אני מבין שזה טוב. אני מבין שזה טוב. אז באמת אין הבדל בין יש להם, כי יש לי את כל הסיבות למה כסף זה טוב, יש לי את כל הסיבות למה כסף זה רע. יש לי את כל הסיבות למה אין כסף זה טוב, יש לי את כל הסיבות למה יש, למה... את ההיפוך שלו, אני מבין למה זה רע, אני מבין למה זה רע, אני מבין למה זה טוב, אני מבין למה זה טוב. אז אבל אני מבין שאין הבדל בין יש להם, זה דבר אחד. עכשיו, דבר נוסף שזה נותן לך, אם בן אדם מבין את ההיפוך, אם הוא מבין למה יש כסף זה רע ולמה אין כסף זה טוב, זה נתן עוד פריבילגיה, שגם בשכל שלו, בלי לצאת מהשכל, בלי להגיד יש ואין זה אחד,
גם בשכל שלו הוא יכול ליהנות מכך שאין לו כסף. הוא יכול ליהנות מזה. עכשיו, הבנתם? כי יש לו גם את ההיפוך, כאילו, כי מה בן אדם אומר? תראה, אם אני אהיה במקום שיש ואין שווים, אז בעצם אני לא, אין לי שום, שום דעה, שום זה, שום זה אומר, אבל אני חייב בסוף להיות במשהו. אבל משהו חושב בטעות שאומר, אני חייב להיות במשהו, אבל דווקא במשהו שאומר שיש זה טוב ואין זה רע. מה אם המשהו הפוך? מה אם המשהו שאומר שאם אין לך כסף זה טוב, ואם יש לך כסף זה רע? מה אם ההיפוך שלו? הבנתם את הנקודה? יפה, עכשיו בוא נחדד את זה עוד יותר. עד כאן הבנו? עכשיו בוא נחדד את זה עוד יותר. עכשיו נחדד את זה עוד יותר. זה עובד ככה. יש לנו שכל, יש לנו מחוץ לשכל. בסדר? מה ההבדל בין שכל למחוץ לשכל? שכל זה דבר שאין בו דבר והיפוכו. אין שכל זה דבר שיש בו דבר והיפוכו. להגיד ששכל זה דבר שאין בו דבר והיפוכו, אין שכל זה דבר שיש בו דבר והיפוכו. זאת אומרת, מה הכוונה? להגיד שיש כסף זה טוב, אין כסף זה רע. יש בזה פרדוקס? לא, זה שכל. להגיד שיש כסף זה רע, אין כסף זה טוב. זה שכל? כן. אמנם שכל לא הגיוני למי שנמצא בשכל שלו. מה זאת אומרת? אבל יש שכל זה, אבל יש כסף טוב, אין כסף זה רע. אוקיי, אבל עדיין להגיד יש כסף זה רע ואין כסף זה טוב, נכון שזה שכל לא הגיוני, אבל זה די לשכל, זה לא נגד השכל. זה לא רגיל, אבל זה שכל. יש את האין שכל שאומר, תקשיב, יש ואין זה אותו דבר. זה נגד השכל. מה זאת אומרת? מה, יש ואין זה אותו דבר? יכול להיות. האחדות, עכשיו, הרעיון הוא שכדי להגיע לאין שכל, כדי להגיע למקום שאומר שיש ואין זה אותו דבר, לשם כך אתה צריך שיהיה לך את שני השכלים ההפוכים. אלא רק אם תבין למה יש כסף זה טוב ואין כסף זה רע. זה צד אחד של המטבע. ותבין בו זמנית, באותו עוצמה, באותו נימוקים, באותו טענות, באותו זה, באותו נחישות, באותו זה, שיש כסף זה רע, אין כסף זה טוב, שזה גם שכל, זה שכל פשוט. ממש פשוט השכל. אם תבין את זה, אז תוכל להיות בשווה. עכשיו אני רוצה לחדד, ביום יום, בסוף, תמיד, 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 אתה תהיה טיפה אחת יותר במשהו. כי בסוף אתה בבוקר, אתה צריך להחליט. לעבוד או לא לעבוד, אבל זאת צריך להחליט. אז בסוף יהיה לך, ועכשיו אני חושב שיותר טוב לעבוד. אבל השאלה היא, עד כמה אתה חושב שיותר טוב לעבוד? כי אצל רוב האנשים, זה אני חושב שיותר טוב לעבוד וזהו. אצל אנשים יותר רוחניים, אני חושב שזה יותר טוב לעבוד, ואני מוכן לקבל את זה שזה לא משנה אם אני אעבוד או לא. אבל אין אנשים שיש להם גם את ההיפוך, שהוא מבין כאילו שהוא לוקח את הדבר שהוא חושב שזה הכי טוב, נגיד בן אדם כל בוקר אוכל, הוא גם מבין למה הוא גורם לעצמו נזק בזה שהוא אוכל. דוגמה כמו שדיברנו קודם, אתה מבין למה, אתה כאילו מבין את ההיגיון שאתה עושה לעצמך רע בזה שאתה אוכל? אם בן אדם היה מבין את ההיגיון למה כל פעם שהוא אוכל הוא עושה לעצמו רע, אז מה היה קורה? אז בסוף, בסוף איך הוא היה מחליט אם לאכול או לא? הוא בסוף היה אוכל, לא היה אוכל. אבל הרעיון הוא שהיה לו טוב גם כשהוא אוכל, וגם טוב לו כשהוא לא אוכל. כי הוא מבין, יש אוכל זה טוב, אין אוכל זה רע, אבל גם אין אוכל זה טוב, ויש אוכל זה רע. הרעיון הוא שכדי להגיע לשווה, באמת, פלוס, כדי שתהיה לך את הפריבילגיה שאתה יכול להיות פה בעולם הזה עם השכל, עם השכל, להיות עם השכל, ועדיין לא ללחץ מכך שקורה לך דבר רע, לשם כך אתה צריך שבשכל שלך יהיה לך את ההיפוך. לא מספיק שתברח להם שכל. למרות שאני אומר לכם שהבריחה להם שכל גם לא עובדת אם אין לך את השכל להפוך. האם שכל להפוך הוא מגיע רק אחרי שהבנת את שני הצדדים. קורא רק אם אין לך הזדהות את זה כבר, אם אתה צריך להגיד שבור. אם אין לך הזדהות, אז אתה באין שכל. תקשיב, אין לך הזדהות, פירושו שזה שווה. יש לי ראייה. אין לי ראייה, זה שווה. זה נקרא אין הזדהות. אני לא אמרתי, תגידי, אין הזדהות. אמרתי, תגיד, יש לי הזדהות ולטובתי אישית אני רוצה לראות, ויש לי הזדהות ולטובתי אישית אני רוצה לראות. שתהיה לך הזדהות רק הפוכה. גם. מה הבנת? מה אתה הבנת? לגבי מה?
מה שאתה רוצה. והשכל, והשכל. שיש שלושה מצבים, ובאמת זה החלק הכי קשה שגם אני מצאתי. זה החלק הכי קשה, הכי קשה. זה פשוט להפוך את הדברים כנגד ההיגיון, ולא רק שזה כנגד ההיגיון. זה לא כנגד, תתרכז, זה לא כנגד ההיגיון, זה לא כנגד השכל, זה כנגד השכל שלך כרגע. כרגע. לא, כי כנגד השכל, זה לשאלה, לא, לא, אני מסכים. אני למצוא איזה סוג של היגיון חדש. זה למצוא איזה סוג של היגיון חדש שעדיין... לא, זה באותו היגיון, רק להסתכל על היפוף. מצד אחד זה נראה אותו היגיון, אבל זה היגיון. זה היגיון קצת הפוך, שאני יכול... הוא לא סטנדרטי. הוא לא סטנדרטי, לא רגיל, לא רגיל. מבחינתי נגיד שאף אחד לא חושב ככה, אז מה? כן, ואני באמת מצאתי... אבל הוא עדיין רציונלי. הוא רציונלי? כשאתה מבין את זה באמת. לא, הוא לא סותר, הוא לא סותר. אני לפעמים מסביר לעצמי... אתה לא נכנס לשום דבר לא לוגי באמירה הזאת. אני לפעמים מסביר לעצמי היפוך ואני לא קונה אותו. כאילו לא מספיק חד לי. אז זהו, איך כאילו מגיעים לאותו עצמו? יפה... כאילו מה? יפה, יפה, הוא לא רוצים לשקר לך. הייתם השקרנית הכי גדולה בעולם. אני רציתי להגיד לה, אם לא תשקרי לעצמי, איך תראי את ההיפוך? אז היא אומרת, מה, אני לא רוצה לשקר לעצמי, איך אני אראה את ההיפוך? היא התכוונה שאני לא רוצה לשקר לעצמי ולהגיד שהבנתי, אם עוד לא הבנתי. נניח, נניח. היא אומרת, אני לא רוצה להאמין בזה, אני רוצה להבין את זה. תקשיבו את ההיגיון. בואו ניקח נושא, איזה נושא אתם רוצים שנסביר לכם איך להתחיל אותו. אחרי זה נעבור לניסור. ניסור, קיצוני. לא, ניסור הוא פירושו כאב. ניסור, ניסור. יש אנשים שעושים את זה באמת. יש תופעה כזאת, אתה יודע. איך אומרים? שהם חווים את עצמם כשלמים רק שחסר להם רגל. למרות שזה לא שחסר להם. אבל זה הפרעה. שנייה, לא, לא. אז מה אם זה הפרעה? הפרעה נכונה. לך יש הפרעה שאין לך את ההפרעה שלהם. לא, לא, זה שונה קצת ממה שהוא אמר. כי הוא מדבר על הכאב עצמו. הם לא נהנים מהכאב. הם אומרים, הם עדיין הולכים לחדר ניתוח, הם אומרים, תקשיב, אני ארגיש שלם כשלא יהיה לי רגל. אבל הם לא אומרים, תכאיב לי. הוא מדבר על מה טוב בתכאיב לי. אתה צריך להגיע למצב. למרות שבסוף, אולי אתה עושה את המסור? אני לא ראיתי. אז הוא קושב אותו לעזור, הוא בחדר, עם מישהו קשור אותו, פתאום רוצה את עצמו בתוך חדר עזוק. לא תשמע, או שאתה מנסה לך את היד, כמו שיש פה קצצה, אז אתה הולך עוד שעה להתפוצץ. תחליט. קצצה? יש כאלה שאני מנסה. זה ספר מין. נכון, יש הכל. מה המנהגים עושים כשהם יקדים ומחולים? אוכלים לעצמת היד, משתחררים? כן. אתה יודע? אני לא יודע, אני לא יודע. אין לי את הדיאלוג הזה. אני רוצה להגיד לך משהו. רגע, רגע, חברים, תקשיבו, תקשיבו. אני רוצה להגיד לך משהו, שאם היית בן אדם יותר רגש, לא שכר, עכשיו אתה הפוך את זה לרגש. אם הייתי בן אדם יותר רגש, לפעמים כשהיית חולה, אם היית חולה, היית מרגיש מזה כל כך טוב, שנכנס לדיכאון מזה שאתה נהיה בריא. אתה מבין? עוד פעם. אם אתה תהיה בן אדם...